לאן כל זה מוביל אותנו שמישהו יספר לי? משחקי טלוויזיה. נו, לאן זה מוביל? מישהו סיפר לי עכשיו, נתן לזה שמגיע לפה, אומר לי, הרב, יש משחק, קוראים לו משהו עם נייט. אומר לי, הרב, כולם נלחמים אחד בשני, הורגים. זה המלחק להרוג אחד את השני. הוא יושב פה, הוא יושב שם בבית שלו. אומר, הרב, זה כבש את המדינה. מה שדיברת על פוקימונים זה בדיחה. הם יושבים מחורים, לא זזים, ומדברים על זה כל היום וכל הלילה. שוכמך וקומך. רבותיי, נלחמים אחד בשני על מנת להרוג. נראה לך שזה לא משפיע פנימית? אני שואל אותך שאלה. הורים אומרים, אני לא מאמין שהילד הזה רצח, הוא לא יכול לרצוח. אתה צודק, הוא לא יכול לרצוח. יש לו פה בתת מודע סרט שהוא ראה, משחק שהוא שיחק, יושב לו פה, הוא שתה קצת אלכוהול, התערבב לו המוח, הקוף יוצא לו החוצה, אחרי זה הוא שואל את עצמו, איך עשיתי את זה? הוא גם לא מאמין על עצמו. אבל זה הפרי הבאוש. אין רוצח שנולד רוצח, תלמדו. הוא למד את זה. בואו נתבייש לעצמנו שיש לנו כזה רחוב. אני אומר לכם, בואו נתבייש לעצמנו שככה פרצוף שלנו היום. כל אחד שמחזיק טלוויזיה צריך לדעת, תתבייש לך. אח שלי, תתבייש לך, וכל מי שעושה עבירה ומתבייש בה, מוכנים לכל עוונותיו. בואו נתבייש לעצמנו שככה אנחנו נראים, ועל ידי שנתבייש, אז נבין שזה לא מתאים ונשנה את הדרך שלנו. והיו הקירובים פורסי כנפיים ופני מי של אחיו, פניהם אל הכפורת. אחד אל השני, לדעת מה טוב לבן שלי? לא מה טוב לי. טוב לי שיש לו טלוויזיה, הוא יושב, הוא ככה לא אוכל לי את הראש. לא, מה טוב לילד שלך? מה טוב לאשתך? כי יש לה טלוויזיה, היא לא אוכלת לי את המוח, קח אותי לפה, קח אותי. לא, מה טוב לה? לא מה טוב לשקט שלך? לא, קח, תן לו אייפון, ככה הוא לא אוכל לי את הראש. זה אמא? קח אקדח, אין לי כוח בשבילך, קח אקדח. קח קונומיקה, קח ציאניד, קח ציאניד, שתה, שיהיה שקט, קח. מה את מתו, זה קורה לצמחים, מה? זה רציני? לא, הוא בשקט, בטח הוא בשקט, הוא יכול לתת לך משהו שהוא יהיה שקט לעולם, לא תשמעי אותו בכלל. זה רציני? זה קוראים זה אמא? אף אחד שלא יבין אותי, אני לא אומר שאמא חס ושלום עושה את זה בידיעה. אבל בפנימיות שלנו אנחנו רוצים, כביכול אנחנו אגואיסטים, אנחנו חושבים מה טוב לנו. בואו נתחיל לחשוב מה טוב לשני. שנחשוב מה טוב לילד, מה טוב לבעל, אישה מה טוב לגבר, והבעל מה טוב לאשתי, וכולם יחשבו מה טוב לילדים, כל אחד יחשוב החוצה ממנו, אנחנו נצליח. יהי רצון, שהקדוש ברוך הוא יפתח ליבנו בתורתו. שים בליבנו אהבתו ויראתו, יחזיר כל עם ישראל בתשובה שלמה לאותו יתברך, בשמחה ובאהבה, שנזכה כולנו לראות בפני משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.